צה"ל לשגר רקטת קסאם ממרכז הרצועה. הפלסטינים מדווחים על הרוג אחד בקרבם. ישראל ממשיכה להתייחס להגיעה בלב ולב ומבהירה חזור והרהר כי אם ארגוני הטרור בעזה ינסו להמשיך בשיגור קסאמים במהלך הרגיעה, צה"ל יגיב במלוא העוצמה. הרגעה שברירית ועלולה להיות קצרת מועד. השידור שלנו והכתבנו רמי שני כבר נמצאת הבוקר בשדרות, הוא ידווח לי שם על השקט המתוח בבוקר הראשון של הרגיעה. נארח במשדר את אחד מתושבי האזור הזה ואת ראש מטה פיקוד הדרום לשעבר תת אלוף במילואים צביקה פוגל. יוני שלפר כתבנו יספר על הביקורת החריפה שמתח אמש נועם שליט, אביו של החייל לחטוף גלעד, על הממשלה. במכתב ששיגר נועם לאולמרט ראש הממשלה הוא כותב: ההימנעות מלכלול את שחרורו של גלעד בהסכם מהווה הפרה בוטה של כל ההתחייבויות שניתנו לנו. שליט הביע